בוקר טוב לכולם, היום אנחנו יום חמישי בשבת קודש בית טבת התשפד, נר שביעי של חנוכה, בעזרת האל ובשועתו שיהיה ניסים ונפלאות עם כל עמו ישראל, השם יושיע את עמו. הנה ראינו, אמרנו שהמצווה האחרונה שנצטוו עם ישראל, מצווה דרבנן, זה חנוכה, הדלקת הנרות. יש תרי"ג מצוות, זה 613, ועוד 7 מצוות דרבנן, זה כתר מצוות. המצווה האחרונה זה הדלקת נרות החנוכה, להדליק את הנרות. הנרות הללו קודש. מה המצווה הראשונה שבתורה? נכון? מצוות פרו ורבו, פריה ורביה. זה המצווה הראשונה. אז, אז, אז הסוף של דרבנן זה נר חנוכה. אז אתם יודעים שנעוצות וסמוכות סופן לתחילתן. כל המקיים מצוות נר חנוכה זוכה לבנים צדיקים, זוכה לפריה ורביה. מה הרמז על זה? יש בספרים להדליק נר חנוכה בדיוק גמטריה פריה ורביה. מפה לומדים שמי שמדליק נר חנוכה זוכה. ולכן באדם יש שלוש שותפים באדם, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. זה כנגד רמח איברים של הזכר ורנב איברי הנוקבה, בשם אביה ברוך הוא. ביחד עם זה רמח ורנב ועוד 26 יעלה גימטריה כסלב טבת. מה העניין? שבחוד שני החודשים האלה מדיקים את הנרות, והזוכים האיש והאישה, הרמח איברים והרנב איברים, בשם השם ביניהם, כי הם השותפים, אביו ואימו והקדוש ברוך הוא, שם הוויה, אז זוכים לבנים צדיקים. אך אומר הריח הטוב, רבנו יוסף חיים, מביא בשם הארי, עיקר התוספת הערה הגדולה שיש בחג החנוכה, זה עיקר התוספת, זה בשורש האישה, לא בשורש האיש. למה היא מקבלת ישירות שפע הכי גדול בעולם, בימים הללו. לכן למשל אומרים, האישה לא תעשה מלאכה כשהנרות דולקים. למה? כי יש לה הארה. גם אם יש איזו אישה, יש לה איזו בעיה, איזה חולי או איזה בעיה, אם היא נודרת נדר איזה יום אחד בחנוכה לא תעבוד, לא תעשה מלאכה, תיבשע. כן? אז לכן זה דבר גדול. הכי טוב שהאישה למשל יום אחד לא תעשה מלאכה, תתפלל לקדוש ברוך הוא, תגידו, אני לא עושה היום מלאכה לכבודך ריבונו של עולם, לכבוד המצווה הגדולה הזאת, אבל אני רוצה שיהיה לי, אני, כל זה אני עושה בשביל שיהיה לי בנים, תלמידי חכמים. לא סתם שאדם יזכה לבנים, צריך בנים תלמידי חכמים. אדם מחויב בפריה ורביה, אבל צריך להתפלל שיהיו הבנים שלו תלמידי חכמים. היה אחד, הרב כפיר שובלי, הוא היה בא לפה, אז הוא אמר לי, הביא לי דברי הרב לנדמן. שם הוא כותב שחט פעמים נר, שמונה פעמים נר, הולך חשבון משה, יהושע, זקנים, נביאים, אנשי הכנסת הגדולה, שהם מעבירים את כל התורה שבעל פה. אז רואים כמה הנר שאדם מדליק זוכה, שיזכה לתורה של כל האנשים הקדושים הללו, משה, יהושע, כל הזקנים, כל הצלשלת הקדושה הזאת. חטא פעמים חנוכה זה גם כן הולג בגימטריה בין הפלאות. שמונה פעמים חנוכה זה יוצא בגימטריה בנים תלמידי חכמים. הנה נחלת אדוני בנים שכר פרי הבטן. נחלת השם זה בנים, זה פלא פלאות.
איזה זכות זה מי שזוכה באמת לבנים ולא, וגם שיהיו תלמידי חכמים. זה זכות גדול מאוד. לכן צריך האדם לבכות על זה, זה לא בא ברגל. העיקר שאדם יהיה שמח במה שהשם נתן לו. כל אדם זה התיקון שלו. איך שהקשבחו בנה אותו, מה נתן לו? רק אדם צריך להתפלל שיהיה לו בנים תמידי חכמים. ויהיה לו. צריך להשתדל. לכל מה שהוא יכול לעשות, שיהיה לו בנים תמידי חכמים. לא סתם מתתיה הכהן גדול זכה לכאלה בנים. הצניעות, הקדושה, המסירות נפש. זה זוכים לזה. ככה זוכים. תמיד ראש הישיבה היה עושה מסיבה לפורת יוסף, היה אומר, פורת יוסף גמטריה שם מזית זך. והיה עושה מסיבה בחנוכה, המטרה שלו הייתה שנדבר איתנו, שנלך בדרכי השם ונעשה נחתוח גדול לקדוש ברוך הוא. לא ללכת אחרי ההטעיות שיש בעולם. לא ללכת אחרי זה. אתמול אני אמרתי להם שיוסף הצדיק זה מבחינת רשב"י. כתוב ביוסף הוא המשביר. יוסף הוא המשביר מורנו רשב"י. הוא יוסף הוא מורנו רשב"י. ודווקא חנוכה זה בהוד, ורשב"י זה גם כן הוד. אתם יודעים מתי הוא ל"ג בעומר זה הוד שבהוד. זה ימים קדושים לתקן את זה. עכשיו יוסף זה גמטריה אייפון. היום הילדים איך הם הולכים לאיבוד? ההורים יש להם מכשירים טמאים. גם הרבה פעמים ההורים הולכים לאבדון. יש גירושין, יש בעיות בגלל המכשיר הזה. זה אחד הגורמים, עין רואה ולב חומד. והילדים, מה יעשה בן ולא יחטא? שכל התועבות באות אצלו. לכן צריך אדם שרוצה לזכות לתורה והכל צריך קדושה. לא טוב הדברים האלה. איך הוא רוצה, יש לו בכיס דבר מפסיד והוא יזכה לזה? כמה צריך לזכות? זה זכות שאדם לא יהיה לו. המכשיר התמה זה דבר גדול. אז האדם רוצה לשכות לבנים כצדיקים, צריך לסדר את הבית שלו, שלא יהיה לו דברים לא טובים בבית. עכשיו, על ידי הדלקת הנר בהתלהבות בשמחה זוכים לבנים תמידי חכמים. אתם יודעים, היה הגאון רב חיים עוזר, פעם נקראה לו החליפה. אין עוד, זה אחד יש, הולכים איתה שנים. אז הוא נכנס לחיית, לא יכול ללכת, הכל קרוע, נקרע. נכנס לחיית שיסדר לו את זה. חיית אומר לו, אדוני, אני עכשיו הולך לצאת הכוכבים, אני מדליק נרות חנוכה. טוב, אני מחכה לך. אז הוא כבר היה בבית, אצל החיית, אז החנות, הכל היה בבית. אז הוא רואה, הוא אומר, רב חיים עוזר, אני רואה איך שהחיית שוטף את עצמו, לוקח נטילת ידיים, איך הוא רוחץ את הידיים שלו, לובש בגדי שבת, ואת הכובע העליון. מה זה מברך? באיזה התלהבות, באיזה חשק. ואחר כך כל הילדים שרים איתו, מה זה התלהבות? הוא אומר להם דבר תורה והכל. עכשיו הוא אומר לו, עכשיו עבר חצי שעה, אני יכול לבוא איתך. אסדר לך את החליפה. אומר, זה היה בעיר קרקה. אומר, עכשיו אני מבין איך כל התלמידי החכמים יוצאים מקרקה. תראה, איך הם מהדרים במצוות הנרות. אדם שרוצה לבנים תלמידי חכמים, אז העיר בנר, אביין לבנים תלמידי חכמים. לכן צריך, מה פירוש זה העיר בנר? בכל העניינים. גם שיהיה שמן הכי מהודר. גם שיהיה כלי הכי מהודר, הכי יפה, נחת. גם שידליק בזמן. גם שבחשק, בהתלהבות. לא רק נרות חנוכה, גם נרות שבת,
לכן אדם צריך לקנות בבית פמותים של שבת קודש מכסף הכי יפה, ולשים על זה את הכי טוב, הכי טוב, הכי טוב. למה? זהו זוכה ב... לבנים תמיד החכמים. אני אין לי שכן, כל בוקר, כל יום שישי בבוקר, כל הילדים שלו מתעצבים איתו, או יום חמישי בערב, אתה זוכר? היו כולם באים עם איזה לשם יחוד, איזה זה, הוא היה מכין את, את הנרות שאשתו תדליק, מכין את הבזכן. איזה התלהבות, איזה חשן. אז כן, אבל נפטר צעיר. אצלנו ברחוב. צדיק. זכה לבנים את המדע החכמים. צריך מאוד מאוד, אומר הבני שכר, שהוא מספר על האדמור מסלונים, אומר פעם אחת הלך, היה רב יסוד בשורש העבודה עם הגבאי שלו בדרך, שאלה אישה אחת, האם זה רבנו, זה הרב? שואל את הגבאי, מאיפה הרב? הוא אומר, הנה, הרב יסוד בשורש, מצביע על הרב יסוד בשורש העבודה. אז הרב אומר לה, מה את צריכה גברת? למה את בוכה? הייתה שבורה, בוכה, בוכה. אומרת לה, אני אישה שבורה, יש לי בת יחידה. והבת יצאה לתרבות רעה. ואני בוכה, אני רוצה שהיא תהיה צדקת. יהיה לה חתן תמיד חכם, הלכת בחרות, לא, פרקעות. אומר לה, הרב, יש לך בגד שלה בבית? אומרת, כן. אומרת, תקחי את הבגד שלה, תעשי מזה פתילות לשבת. ותדליקי בזה את הנרות שבת, ותראי פלא. עשתה ככה, והיא בוכה על הבת. לא איחר שבוע, שבועיים, הבת נכנסה בליל שבת. איזה בוכייה, אם אני מתחרטת, אם אני רוצה לך בדרך השם. טעיתי, טעיתי, טעיתי. אמר לה, בעל יסוד לשורש העבודה, היה אדם גדול. איזה בחיות. כן, אדם שמשתדל, הוא זוכה. אבל מה, היה חפץ חיים, הרב שלו, הצדיק רב נחום מאורדנה. הוא היה יומד אצלו, הוא אומר, יום אחד הוא הלך אצלו לראות את הרב, איך הוא מדליק את דקת הנרות, חפץ חיים. אז הוא אומר, ראיתי אותו, באותו יום אשתו של רב נחום הכרה. הגיעה השקיעה, לא באה. צאת הקרבים, לא באה. מתי באה בסוף? אחרי שעתיים. אחרי שעה הוא אומר לרב, מה? כבודו ידליק. מה, צריך לחכות לה? הוא אומר, תשמע, נר חנוכה ונר שבת, איזה נר קודם? נר שבת. נר שבת, למה? בקנה שלום בית. שלום בית עדיף. הוא אומר, עכשיו זה האישה, זה שלום בית, אני אדליק לפניכם. חכה לה שהיא תבוא, נכבד אותה. ואז חיכה לה, וככה הדליקו את הנרות חנוכה, באיזה התלהבות, באיזה שמחה. אז הוא אומר, חפץ חיים, איך? הוא מסביר לו לחפץ חיים, שכל הזמן שלהם מקדישה בשבילי. אני כל הזמן יכול לשבת ללמוד תורה, והיא עובדת. אז היום היא הייתה צריכה לצאת איזה עניין, אז מה, אני לא אחכה לה? זה יותר עדיף שאני אחכה לרבצן בשביל כן, זה יותר עדיף. רב שלום שבדרון היה הוא מספר את הסיפור הזה והיה אומר, אבל העיקר שהרבא לא התרגז, הוא שמח כשבא איזה ארת פנים, איזה שמחה קיבל את האישה. אתה יודע, אדם לפעמים מחכה לאשתו לפעמים שהוא רוצה כבר לעשות את המצוות או משהו כזה, מחכה מחכה מחכה, אבל כשהיא תבוא, קיתון של מים ישפוך עליה. איזה מילים, איזה זה. לא, כשהיא באה, קיבל אותה באיזה שמחה, כן. אני מבין, בזה, בואי נברך. זה, זה, זה דוגמה, דוגמה שאדם ידע איך, איך, פלא פלאות. ואנחנו יכולים להדליק את הנרות חנוכה. יש אנשים, הנה עכשיו הם בעזה, הם יכולים להדליק נרות חנוכה.
מדליקים, לא, אבל למשל, הם לא בבית עם הילדים שלהם, לשמוח איתם וכן הלאה. אנחנו צריכים, וזה בעיה, מסכנים. אז זה כל אחד והעניין שלו, אבל זה אדם שיש לו את השמחה הזאת, הוא צריך שם, הם עכשיו עושים במסירות נפש.